משפחות יקרות, כולנו מתברכים בהצלחת הבנים והבנות הנפלאים שלכם. השורשים שנעוצים בחוג המשפחה הניבו פירות של שליחות נאמנה לטובת העם והמדינה. בזכותכם, כל הכבוד לכם. משפחות הנופלים, אחיי ואחיותיי, נזכור לעד את גבורתם ואת הקרבתם של יקירינו, מגיני המולדת. כאבכם וכאבנו, תמיד נעמוד לצדכם, בערבות הדדית ובהוקרת אמת. אני מחבק את הפצועים שבגופם טבועים סימני המלחמה. עוצמת הרוח שלכם מעוררת השתאות כבירה. החלמה שלמה לכולכם. אני מבקש מכאן להודות למשפחות המילואימניקים שנותנות משענת מוצקה ללוחמינו הגיבורים. תודה לכם. ובמעמד מיוחד זה, בראש כולם, אני מברך את הקצינות והקצינים החדשים במערך היבשה של צה"ל. כמעט כולכם הייתם שם בפנים, כמעט כולכם נלחמתם, איבדתם חברים יקרים, חרקתם שן והמשכתם להילחם. כל הכבוד לכם, גיבורי ישראל. מהיום אתם מפלסי הדרך, אתם עמוד האש שלפני המחנה. אני מצדיע לכם, אני גאה בכם, אני סומך עליכם. מגרש המסדרים של בה"ד 1 ספג במשך השנים ערכי קצונה חיוניים שאני זוכר אותם מהיום שאני עמדתי כאן כקצין צעיר במסדר הסיום לפני עשרות שנים. ערכים של מנהיגות, מקצועיות, נחישות, תעוזה, דבקות במשימה. אבל בעיניי יש לרחבת הבטון הזאת משמעות נוספת ואולי חשובה מכל. כאן נוטלת האומה את גורלה בידה. הבטחת קיומנו ועתידנו היא אבן היסוד במהפכה הציונית. בדורות הגלות ספגנו מכה אחר מכה. היינו חסרי חירות, חסרי בית, חסרי כוח ומגן. הימים האלה מאחורינו, לא עוד. כשהקמנו את מדינתנו, ידענו שהשנאה כלפינו לא תיעלם ביום אחד. סביבנו מצויים גורמים עוינים, אחוזי קנאות, חורשי רעה. אלא שההבדל הגדול בין העבר להווה טמון ביכולתנו להיאבק במבקשי נפשנו, להכות מכה ניצחת את הקמים עלינו לכלותנו. כך התייצבנו לדגל כאיש אחד בעקבות מתקפת הטרור המפלצתית בשמחת תורה ב-7 באוקטובר. נעמדנו על רגלינו ויצאנו למלחמה צודקת מאין כמותה בתוקפנו. ובמלחמה הזאת אנחנו מנצחים, אנחנו נחושים להשלים את הניצחון. יצר החיים, כוח החיים, שמפעמים בנו, לא ייתנו לנו לחדול מן המלחמה עד שנשיג את כל מטרותיה. חיסול שלטון החמאס ברצועת עזה, החזרת כל חטופינו הביתה, סיכול של איום עתידי כלשהו מעזה לישראל והחזרת התושבים, כל תושבי הדרום והצפון, בבטחה לבתיהם. יש ששואלים עד מתי תימשך המערכה.
ואני עונה בשתי מילים: עד לניצחון. עד לניצחון, גם אם זה ייקח זמן. תשובה זו נתן משה בליצון מראשי היישוב בישראל בזמן מאורעות הדמים של 1936. הוא כתב: עד מתי? הוא ענה: עד שכוחו של ישראל בארצו ידון לתבוסה כל התקפת אויב באשר הוא שם. ותשובה דומה נתנו בני דור מלחמת העצמאות. יצחק זיבאר בספרו אנשי תש"ח כתב: תנצח הרוח, תנצח העקשנות הנוראה של עם קטן שיוכיח לעולם כולו כי שום כוח לא יוציא מידיו את נשקו. ינצח זה שיתעייף אחרון. אנחנו לא מתעייפים. את התשובה הזאת אתם נותנים היום עם חבריכם הלוחמים יום-יום בחזיתות המלחמה. לפני כמה ימים נפל בקרב קצין ההנדסה רב סרן ג'אלה אברהים, אוהב המדינה, בן נאמן לעדה הדרוזית. ג'אלה בן למשפחה מסג'ור שרבים מאנשיה משרתים בצה"ל, במשמר הגבול ובמשטרת ישראל, אמר: אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה במקומנו. והוא הוסיף: יש למלחמה מחירים כבדים, אבל החשיבות של מה שאנחנו עושים, להכריע את החמאס, זה מנצח את הכל. מסיימי ומסיימות קורס הקצינים, אזרחי ישראל, גבינו ונוסיף לגבות מאויבינו מחיר עצום על תוקפנותם. נבטק בחרב המגן את טבעת הטרור שאותה מבקשת איראן להדק סביבנו. נתמיד בדרך, וגם אם ארוכה היא, לא נרפה. כנושאי לפיד הפיקוד בצה"ל, אני מצדיע לכם על תעצומות הנפש בעיצומה של המלחמה הקשה. בפיקודך, הרמטכ"ל, צה"ל מנחית על אויבינו מכות נמרצות ביבשה, באוויר ובים. צבא היבשה שועט קדימה. אנחנו פועלים ברפיח, בסג'עיה, בפילדלפי, לכל מקום ממנו יצאו המרצחים הארורים ב-7 באוקטובר. נכנסנו, הכרענו, ונמשיך כך במלוא העוצמה והנחישות. מפקדינו וחיילינו נכונים להגיע לכל פינה בממלכת הטרור, לחסל את חיות האדם שטבחו ואנסו, התעללו ושרפו, להשמיד אמל"ח קטלני, להרוס את מנהרות המוות, להיפרע מרבי המרצחים, לחלץ חטופים. 120 אחינו ואחיותינו שמוחזקים בשבי החמאס עומדים כל הזמן לנגד עינינו. יש לנו חובה מוסרית להשיב את כולם לישראל, את החיים והחללים כאחד. זוהי משימה קדושה. החזרנו עד כה 135 חטופים. בזכות השילוב בין לחץ צבאי ולחץ מדיני והעמידה האיתנה על עקרונותינו. בלי הלחץ הצבאי לא היה לנו המודיעין ההכרחי למבצעים שביצענו. בלי הלחץ הצבאי והעמידה האיתנה על דרישותינו לא היינו יכולים להגיע לשחרור הראשון, ורק עם הלחץ הזה והעמידה הזאת נגיע לשחרור השני. לא העמימות וההססנות הביאו את ההישגים שלנו עד היום, והם לא יביאו את ההישגים בהמשך. רק בהירות ונחישות יביאו את שחרור חטופינו והשגת שער מטרותינו במלחמה. אני רוצה להדגיש, אני מחויב
למתווה לשחרור חטופינו, אבל מרצי החמאס עדיין ממשיכים לדבוק בדרישות שסותרות את המתווה, שמסכנות את ביטחון ישראל. כראש ממשלת ישראל ומתוך אחריות לאומית, אינני מוכן להסכים לדרישות אלה. לכן אני עומד בתוקף על ארבעה עקרונות הכרחיים לביטחון ישראל שמתקיימים במתווה. אחת, כל מתווה חייב לאפשר לישראל לחזור להילחם עד להשגת כל מטרות המלחמה. שתיים, לא נאפשר הברחת נשק לחמאס ממצרים, בראש ובראשונה על ידי שליטה ישראלית בציר פילדלפי ובמעבר רפיח. שלוש, לא נאפשר את חזרתם של מחבלים חמושים וכניסת אמצעי לחימה לצפון הרצועה. רק כך נשמר את ההישגים שהשגנו במלחמה עיקשת ובדמם היקר של לוחמינו. ארבע, אני עומד על כך שכבר בשלב הראשון של המתווה מספר מקסימלי של חטופים חיים ישוחררו. אלה הם עקרונות ברזל שלנו. אני בטוח שאם נעמוד עליהם, נשיג עסקה שגם תשחרר את חטופינו וגם תבטיח שנמשיך להילחם עד השלמת כל יעדינו. הדרך לשחרר את חטופינו היא להמשיך ללחוץ על החמאס בכל הכוח. כך גם ביחס לחזית הצפון. מי שתוקף אותנו, דמו בראשו. נחולל שינוי יסודי במצב בצפון ונחזיר את המפונים לבתיהם. בדרך זו או אחרת, נעשה זאת מעמדה של כוח. והכוח הזה נשאל עליכם, גיבורי צבא ההגנה לישראל. קצינים וקצינות חדשים, מכאן ואילך עיניים רבות יתעלו בכם. החיילים שלכם מצפים לדוגמה אישית, כי רק מפקד שנטוח בתוך חייליו יוביל אותם במבחן האש של הניצחון. זכרו תמיד שהאחדות משמשת מכפיל כוח. שותפות הגורל בינינו היא נכס לאומי. צאו למשימותיכם יחד, תושבי העיר והמושב, ההתנחלות והקיבוץ, חילונים ודתיים, יהודים ולא יהודים. ודעו שהעם כולו עומד מאחריכם. בלשון התנ"ך, ברזל בברזל יחד, ואיש יחד פני רעהו. יחד במלחמה ויחד בעזרת השם עד לניצחון המוחלט. תודה רבה לכם ובהצלחה מעומק הלב. אני אצטרף לנשיא פרטנדלון.